מה השאלה, רב, שאלה, מה השאלה ששואלים אתכם הכי הרבה בימים האלו? זה מה שאנחנו רוצים לשמוע. אני מניח שהשאלה ששואלים הכי הרבה את הרב, זאת היא השאלה שקדוש ברוך הוא שואל גם אותנו, להקשיב לקדוש ברוך הוא. זה מה ששואלים? אני לא חושב שזה. רק זה מה ששואלים? ביטוי למה? אז אולי מה, והשאלה יותר חשובה בשבילנו כאן בבית המדרש, זה ומה הרב ממליץ לנו, רוצה שאנחנו נעיין שהתורה תיתן לנו באמת איזשהו כיוון כדי לענות על השאלה ששואלים אותה הכי הרבה בימים הללו, הלבבות של השאלה עם ישראל. השאלה ששואלים היא בעצם סוג של רוח הקודש. אם הרבה שואלים אותה, זה אומר שזו השאלה שבאוויר. אז חבר. פשוט ראש הישיבה שביקש להתייחס לשאלה ששואלים אותי הכי הרבה. אז השאלה ששואלים אותי הכי הרבה זה מה שקרה. מה קרה למפכ"ל? איך יכול להיות? המפכ"ל מדבר כאלה שטויות, מפכ"ל המשטרה, הקצינים הבכירים. לא, כאילו מה, הם לא מבינים מה קורה פה? המפכ"ל שהיה גיבור ישראל ומסירות נפש של כלל ישראל וזה, ופתאום כל כך התבלבל. פתאום לא הערבים שזרוקים בלוקים, לא הערבים ששרפו בתי כנסת, לא הערבים שהציתו תחנות משטרה. להציט תחנת משטרה. לא הערבים ששרפו רכבי המשטרה, לא ששרפו מסעיות, שרפו מאות מכוניות. לא הם הבעיה. הבעיה היא בן גביר. אחר כך הוא נהיה יותר מעודן ואמר, האלימות משני הצדדים. בואו נפריד בין אלימות. כאילו יש פה איזשהו שני שכנים שרבו על חנייה, ולא נהיה ילדותיים לשאול מי התחיל, זה לא רלוונטי, כן? נעשה הפרדה בין הניצים, שב אתה פה בבית, שב אתה בבית, קח כוס קפה, קח כוס מים, קח תירגעו, וזה, שלום, נגמר עניין. זה נראה ממש עיוורון. עיוורון לא נתפס. זאת אומרת, איך יכול להיות? הוא ומפקד המחוז, ברקת, יהודי יקר, מה קרה לו? אתה שומע אותו, אתה אומר, יש שני אנשים שנהרגו בלוד, ובואו נעשה, שאנחנו ליבנו עם אלה ועם אלה. סולחה כזאת, זה לא משנה שזה נרצח בפרעות, כמו בתרפת, לצערנו, ברוך השם שרק אחד ולא הרבה, אבל ממש, כמו בפרעות, תפסו בזה. יש גם פצוע אנוש, קשה מאוד מיאקו שלי. ויש גם פצוע אנוש. ויש פצוע אנוש, קשה מאוד מיאפו, שהחבר מהישיבה ראו איך הפורעים עושים בולינץ ומרוצצים את מוחו. אז זה צד אחד. וצד שני, זה המסכן שרץ עם אבנים ועם בקבוק תעבירה ביד. להרוג יהודים, ואנשים התגוננו בפניו וירו בו כדי לעצור אותו. ובית המשפט הכיר בעובדה שהם לא רוצחים, שהם התגוננו. דיין הוא הרוצח והם מתגוננים, ובית המשפט, אותו דבר. אתה לא מבין את העיוורון הזה? אתה אומר, מה, הרי אדם לא טיפש. אז התשובה היא לא, הוא באמת לא טיפש. אבל הוא אוחז בשקר הזה, שהוא יודע שהוא שקר, כי אין לו ברירה. כי הוא אומר, מה נעשה? כאילו, מה יהיה מחר? אם לא נעשה את ההצגת שקר הזאת, אז הם ימשיכו להתלהם. אז נתחנף. נשקר בפנים לכולם, כדי לקנות שקט. להחניף לרשעים, בדיוק. להחניף לרשעים כדי לקנות שקר, כדי לקנות שקט, כדי שהכל יהיה בסדר, וזה מתאים, זה מאוד מזכיר את
סמים שאדם לוקח כדי לקנות שקט, כן? לפעמים יש מפקדי הכלא שרוצים שקט, אז הם מאפשרים ככה בעצימת עין שיביאו סמים מתוך הכלא, כך יהיה שקט. יהיה שקט, אז אני רגוע, אני אקום בבוקר, יהיה לי שקט בכלא, אני אקום, שקט, כולם בסוטול וזה, והכל על הכיפק, ושלום עלייך נפשי, לקנות שקט. כל אחד מבין שזאת ראייה, לא רק קצרת טווח קדימה, אלא זה לא קוצר רוי, זה גובל בעיוורון, זה אפילו לא קוצר רוי, זה עיוורון מוחלט. אתה לא מסתכל אחורה, אתה לא מסתכל קדימה, תקרא מה הערבים בעצמם אומרים, תקשיב טוב למה שהם, לא, לא איזה אנשי שוליים בחברה הערבית, לא אנשי שוליים. ועדת המעקב העליונה של ערביי ישראל, שהיא מורכבת מכל ראשי הרשויות הערביות בישראל. אין לך יותר מייצג מזה, כן? שם באים ואומרים, תקשיב טוב, אתם פולשים, אתם חלק מהקולניאניסטים, כן? אפילו לא יודע איך לומר את זה בצורה... לא רוצה גם לדעת, כי זה כל כך שקר הדבר הזה. אתם באים, אתם פשוט פלשתם למדינה לא לכם, והשתלטתם פה, אתם עם כובש, לא עם כובש באלון מורה ובבית אל, ובגוש עציון ובחברון. אתם עם כובש בצפת, בתל אביב, ברמלה, בלוד, אתם עם כובש. ובעיקר בירושלים. המאבק הזה נקרא אצלהם מאבק על ירושלים. חרב ירושלים. אתם עם כובש. ואנחנו, הם אומרים מפורש, ניסיתם לעשות אותנו ערבים ישראלים, אנחנו לא ערבים ישראלים. ממש לא, שלא יהיה לכם שום טעות. אנחנו פלסטינים, חלק מהעולם הפלסטינית, חלק מהאומה הערבית, חלק מהאסלאם, לא שייכים עליכם בכלל. שלא תתבלבלו. אנחנו אחד עם, עם חמאס, אחד עם חיזבאללה, אחד עם הרשות הפלסטינית, לא איתכם בכלל. זה לא מילים שלי, זה מילים שלהם. מילים שלהם. מילים שלהם. ואנחנו, בעיוורון מוחלט, לא מקשיבים למה שאומרים. אנחנו נגיד לכם מה לומר. אנחנו נתרגם לכם את המציאות, זה סוג של עיוורון. עכשיו, העיוורון הוא, שזה אומרים את זה כל הזמן, וזה כתוב מופפס בנייר כרומו, עם אותיות בעברית, מתורגם, עם מקורות וכתוביות ומחקרים ומה לא. ואנחנו מתעלמים מהאמירה הזאת, אומרים, אנחנו עם אחד, אזרחים משני הצדדים, ואומר לך, אני לא אזרח שלך, מה אתה אומר, אזרח משני הצדדים, אני לא מניף את הדגל שלך, מה אתה אומר, אתה מניף את הדגל שלי, הוא אומר, אני, זה משהו עזוי. ריבלין. כן. אנחנו עם אחד עם שלושה שבטים. כה אמר ריבלין, שהוא מבזה את אבותיו, אלה שעלו יחד בעליית הגרה, לארץ ישראל, כעם ישראל שחוזר לארצו, ולא כאימפריה שכובשת לעצמה עוד מדינות, כן. כן, כן, כן. חמשת השבטים. זה אמר לי שמחה רוטמן שכל הנאום שלו הראשון בכנסת היה כמה הנאום של ריבלין, חמשת השבטים, הוא שקרי ולא מציאותי פשוט, הוא לא מציאותי. הם אומרים לך לא, מה, אתה תכפה את דעתך עליהם, תמשטר אותם? זה לא מציאותי, אבל זה אנחנו... למה אנחנו עושים את זה? מה, אנחנו עיוורים? לא קראנו את זה, המפכ"ל לא קרא את דוח ועדת המעקב? ודאי שהוא קרא.
אבל הוא אומר, גוואלד, אם זה ככה, אנחנו עבודים. אין מה לעשות. מה נעשה, גוואלד? איך אתה, רב אליהו מאיז לומר, לא למכור אדמות, קרקעות לערבים ודירות לערבים בצפת? הרי הם אזרחים כמוני, כמוך, אין שום הבדל. אתה שבט אחד ואושב, אתה אותו דבר. זה גזענות, מה שאתה עושה. ואני אומר לו, זה לא גזענות, זה שולחן ערוך, זה רבי יוסף קארו, זה הרמב״ם, זה שולחן, זה גמרא, זה שולחן ערוך, מה זה, זה, זה תורה, לא תכונן. לא, לא, התורה לא רלוונטית, לא, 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 בבקשה. גם אם אני באופן אישי, אני מתפלל ביום כיפור בבית כנסת, ואני קורא שבת, ואני ממשק את ספר התורה, אבל זה לא רלוונטי. אנחנו עכשיו במין אשליה כזאת. כן. צריך לדעת, זה המציאות השקרית, העברונית, עברון מדעת שהם קופים על עצמם, וברוך השם שאנחנו משתדלים לראות, ללכת עם עיניים פקוחות, לא לתת לסמים התודעתיים האלה, כמו שהיה קורא להם בזמנו מי שקרא, כן, אופיום להמונים, לא לתת לה, זה ממש אופיום להמונים. האמירות האלה הם אופיום להמונים, הכל יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר. מה יהיה, איך עושים בסדר? אני רוצה לומר כאן, תלמידי בית המדרש, דעו לכם, התורה כבר משחר ההיסטוריה, לימדה אותנו איך יהיה בסדר. איך יהיה בסדר? התורה אומרת, לא תכונם, אל תיתן להם חן, אל תיתן להם חניה בקרקע, אל תיתן להם מתנת חינם. אין, אתם רוצים להיות פה? רק בגדר גר תושב. מה זה גר תושב? גר תושב זה מי שמקבל לעצמו שווה בצורת הנוח, ואנחנו רוב יושבי עליה, ואנחנו הסכמנו לקבל אותו, או לא הסכמנו לקבל אותו. זהו, אין ביטוי אחר. אתם יכולים להיות פה כאורחים, נקודה. זהו, אורחים. אתם רוצים להיות פה אורחים? ברוכים הבאים. נראה אם נקבל אתכם או לא. לא, נוציא אתכם החוצה. ממש כך. אני יודע שהדברים האלה לא יהיו ערבים לכמה וכמה אנשים. אבל זה האמת, זאת האמת. ואולי, טוב, לא רוצה לדבר על זה. אבל זה האמת, אנחנו צריכים לדעת את האמת. לפעמים, איך היו אומרים, האמת כבדה ולכן נושאיה מועטים. לפעמים אנשים מפחדים לומר את האמת, כי זה לא נעים, כי הבגעת, כי התקשורת, כי לא יודע מה. אבל צריך לומר את האמת בפנים. כי כמו שאומר אור החיים הקדוש, וכמו שהתורה אומרת, שאם אנחנו נשאיר יושבי הארץ כאן, הם יהיו כסיקים בעיניכם וצידים בצידיכם. ואומר אור החיים הקדוש, אל תחשוב שאם אתה נותן להם לשבת פה, הם יגידו, טוב, אנחנו נשב בחלקנו, ואתה תשב בחלקך, והכל יבוא למקום השלום, אלא הם יבוא ויגיד לך על הארץ שאתה יושב בה, קום, צא ממנה. קום, צא ממנה. הם לא יתנו לך לשבת בחלק שכביכול חילקת לעצמך, אתה חלק והוא חלק. והיום אנחנו הגענו במדינת ישראל לנקודת מבחן בנושא הזה. האם אנחנו ממשיכים עם אותם סמים שסיממנו בהם את עצמנו, אופיום להמונים, שכולם אותו דבר, חמשת השבטים וכן על זה הדרך, או שאנחנו באים ואומרים להם, חבריה, אנחנו פה בעלי הבית, זו המדינה היהודית, לא מדינת כל אזרחיה, אנחנו פה בעלי הבית, לא כובשים, אם מישהו פה כובש, אם מישהו פה אורח, זה אתם. אם אתם מוכנים לקבל את התנאים, מה טוב, אם לא, קדימה למדבר. קדימה לסוריה. קדימה החוצה. אין לכם פה מה לעשות. ממש במילים האלה, לא מילים אחרות, אין מילים אחרות. אין מילים אחרות. או שאתה מקבל על עצמך את התנאים, או שאתה... ומה יקרה אם תעשה דבר כזה? התשובה תהיה מאוד ברורה. חלק יבחו, חלק יישארו. מי שלא יעמוד בתנאים, החוצה. אנחנו מפחדים מעצמנו. מדינות בעולם עושות את זה בלי מצמוץ. בלי למצמץ.
מי שאזרח שלי יהיה, מי שלא אזרח שלי יהיה חוצה. ארצות הברית עושה את זה באגרסיביות. בוא נאמר, עשתה את זה. וגם הם עושה את זה. יכולה לומר, מה זאת אומרת? כל מדינה עושה את זה. יש אזרח שלי, יש מי שלא אזרח שלי. הנחת היסוד שלהם היא הנחת יסוד שבאה ואומרת, אנחנו פה כובשים, ואומרים את זה מפורש, כובשים פה, ומטרתם לגרש אותנו מירושלים, לא משייח ג'רח, מקריית משה, לא מאלון מורה, אלא מתל אביב. ואת זה אנחנו צריכים להפנים, ואם לא נפנים את זה, הכל יהיה פשוט, חשבנו שאם אנחנו ניתן להם השכלה, אז הכל יהיה בסדר. ניתן להם כספים, אז הכל יהיה בסדר. וזה פשוט עוד חלק מהסימום, מהאופיום להמונים. חלק מהסימום, האמירה שאם תיתן לו את המנה, אז הכל יהיה בסדר, והוא יירגע, והכל יבוא למקומו בשלום. וזה אותה תופעה. זה לא עובד ככה. כן. רחמנים. רחמנים, אחרי ישראל הם רחמנים הם בזה בזה. השאלה היא לא לגבי של אדם שהוא לא אזרח כי זה לא ילך, אנחנו פשוט צריך לדעת מי אנחנו. זאת אומרת, אם אנחנו, כמו שהסכסוך הזה, עוד פעם, כמו שכל הסכסוך, כמו הסכסוך הזה שעכשיו יצא אל הפועל, השאלה היא מי נמצא בהר הבית, השאלה מי נמצא בלב האומה. מה הלב שלנו? האם הלב שלנו זה באמת הקודש, ואז כל הארץ היא שלנו, כי אנחנו עם קדוש בארץ הקודש, או שאנחנו עם, חלילה, עם של חול, ואז באמת, אין להם יתרון עלינו. אין לנו יתרון עליהם, זאת אומרת, אין פה איזה משהו. זו השאלה שצריכה להישאר כל הזמן. הרב יעל אומר, הכל מתחיל בלב. אם ליבה של ארץ ישראל, הלב של ירושלים, הלב של העם, דיינו, בית המקדש, בידיים שלהם, בסטטוס קוו, אז הם אומרים, זה לא שלכם. אם ויתרתם על המקום הכי קדוש שלכם, זאת אומרת, אתם פה מטעם, אתכם פולשים, לא מטעם זכות, לא, איך היה אומר את זה אחד מראשי הממשלה, נדמה לי בגין, אתם נמצאים פה בזכות הכוח או בכוח הזכות, זה היה הביטוי שלו. אם אתם כוחניים וחזקים ונמצאים פה בזכות הכוח, אז יבוא יום אחד, אנחנו יותר כוחנים, ונגרש אתכם, אבל אם אנחנו נמצאים פה בכוח זכות אבות, בכוח ברית אבות, אז זה דיבור אחר. ואנחנו צריכים לחזור ולומר את זה, בצורה ברורה. כשאנחנו נאמר את זה, הם ישמעו את זה. כמו השאלה המפורסמת שכולנו מכירים אותה מקדמת דנה, על הרשי הראשון ובראשית. כוח מעשיו יגיד לעמו לתת נאם אחד גויים, שאם יבואו מות העולם ויגידו לסתים אתם. מדהים. רש"י מביא לנו את זה לפני 800 שנה, מרבי יצחק שאמר את זה לפניו, ואנחנו רואים את זה חי ונושם בימינו היום. שאם יבואו מות העולם ויגידו לכם לסתים, זה מה שהם אומרים, לסתים אתם, שכבשתם ארץ שבעה עממים. בשביל זה הקדוש ברוך הוא התחיל את התורה מבראשית, כדי לומר, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. ברצונו נתנה להם, ברצונו לקחה מהם ונתנה לנו. וכולם מקשים, כוח מסע ויגיד לעמו. וזה הקושיה וזה גם התשובה. זה מה שהרב אומר. ככל שאנחנו נהיה יותר ברורים באמירה הזאת, אז כך פחות ופחות יגידו אומות העולם לסתים אתם. אבל כשאנחנו מדברים על יהודה ושומרון, במונחים של אולי נחזיר, אולי לא נחזיר, מדברים על הר הבית, אומרים, זה הם המתפללים ואנחנו ערוכים, להם מותר להתפלל ולנו שם אסור, שזאת הגישה, אז אנחנו לא באים מכוח ברית אבות, כי אם זה ברית אבות, אין הבדל בין תל אביב לבין שכם, או בוא נאמר, שכם יותר ארץ ישראל מאשר תל אביב, אבל תשובה היא ששניהם, ודאי שניהם ארץ ישראל. אם אתה אומר תל אביב כן ושכם לא, זאת אומרת, אתה אומר, זה מכוח הכיבוש, אבל אם אנחנו אומרים שכם ותל אביב זה דבר אחד, אין הבדל, אז אנחנו נמצאים פה בכוח הברית, בכוח הזכות ולא בזכות הכוח.
אם אתה בא בכוח הזכות, אז הר הבית זה שזה זה בידינו. אם אתה בא בזכות הכוח, אז אתה אומר, טוב, נעשה פשרה, אתם תקבלו את הכוח, אתם תקבלו את הר הבית. אז גם הדיון עכשיו עם ערביי ישראל הוא בשאלה הזאת. אם אנחנו מוכנים לשים את האמת על השולחן או לא, וזה תלוי בנו. רק, אך ורק תלוי בנו. אם אנחנו את האמת היות נשים על השולחן, ונבוא ונגיד, אם אתם מוכנים לדבר הזה, יש לכם פה דיבור, ואם לא, לא, ויהיה על זה בירור מאוד גדול בחברה הישראלית, ואסור להתחמק ממנו. אסור להתחמק מהבירור הזה. צריך את הבירור הזה לעשות עכשיו. כי אם לא נעשה אותו עכשיו, אם נפרעות פעם נוספת. עכשיו ימריחו קטשופ, וישימו מרגרינה וחמאה, וימריחו אותנו בקרם וקצפת, והם ימשיכו להתעצם ולהטיף במסגדים, בדם ואש נפדה את פלסטין. מה פירוש דם ואש? הדם שלך, אם נשפוך אותו, חלילה, ואש נשרוף לך את התחות משטרה, ואת הבתי כנסת, ואת התלמודי תורה, ואת המכינה, ואת הכל, בזה נפדה את פלסטין, הכוונה את לוד ואת רמלה. לא את בית אל בית אלון מורה ואת אופרה. זה מה שהם אומרים. וזה קריאת הקרב, ואף אחד לא עוצר אותה. רק תשימו לב לדבר ההזוי. על מה הרגו את אהוביה סנדק? על מה רדפו אחריו בנחישות מטורפת? כי הוא זרק אבן. זרק אבן, סיכן חיים. אולי, נגיד שכן. בסדר? נו, 5,700 זריקות אבנים. מה עשיתם? אכלתם? למה? מה? בקבוקת עבירה, אכלתם? זו אותה משטרה, אותו ברקת, פה, אותו ברקת פה, אותו אדם. אז הוא מפקד היוש, הוא מפקד מרחב לוד. איך פה אכלתם ופה רדפתם עד חורמה? מה, יש דין שונה לישראל, ליהודים וערבים? יש דבר כזה בכלל במערכת המשפט, באיזשהו מקום על האדמות, שיש דין שונה ליהודים וערבים? איך יכול להיות דבר כזה? איך יכול להיות? התשובה היא אחת, הם יודעים שזה שקר. אבל, אבוי, אל תעיז לגוע בשאלה. ואנחנו אומרים כאן, בשיעור שמצולם ומוקלט ויופץ, אנחנו רוצים לגוע בשאלה. אנחנו פה בארץ ישראל מכוח ברית אבות. הדיון הוא דיון דתי. כן, שימו על השולחן, זה דיון דתי. זה דיון דתי. מי שנסה למרוח אותו, הפוך אותו לדיון פוליטי, סכסוך קרקעות, זה לא זה, ממש לא. והיחידים שיכולים לפתור אותם, זה לא קובי שבתאי, וברקת, ולא אף אחד אחר שלא ישב בבית מדרש. כי אין לו את הכלים. למי שיש את הכלים זה לכם, אתם יושבי בית המדרש. אתם יושבי בית המדרש צריכים עכשיו לשבת ולכתוב ולדבר על זכות אבות. אולי לפני כן, ללמוד, לחיות את זה. שיהיה כתוב עליכם, שלא תצטרכו בכלל לפתוח את הפה, וזה כבר קורן ממכם. ההבנה, האמונה, העוצמה, הידיעה, כמו שהיה הסבא של ריבלין. כמו שהיה גול מווילנה. כמו שהיה בעל שם טוב. כמו שהיה רבי נחמן. כמו שהיה בן איש חי. כמו שהיה רב אליהו. כמו שכל הצדיקים. כמו אבא בסלי. כמו כולם. כמו הרבי. כמו כולם. בוער בתוכנו. חי בתוכנו. נושם בתוכנו. ההבנה הזאת. לזרחה אתן את הארץ הזאת. זה מילה משמיים. זהו. אספר לכם סיפור. דוד שלי, אמא שלי, היה פעם מזכיר הממשלה, תקופת שמיר. בן אהרון קראו לו. והוא היה נציג ישראל בשיחות מדריד
מול המשלחת הסורית. ומולו ישב שר החוץ הסורי. הוא סיפר לי את הסיפור הזה. אמר לי, אני עם כיפה, דתי, מזכיר הממשלה היה אז, ומגיע יום שישי, עוד מעט שבת, אני אומר, תשמע חביבי, עוד מעט שבת, אנחנו בשבת נפסיק את הדיונים, צריכים לכפל מנחה, שבת. אז הוא אומר לי, הסורי, אנחנו מספר, אומר לי הסורי, אתם דתיים? אתה לא רואה שיש לי כיפה? אני אנחנו דתיים. אתם מאמינים באלוקים? הוא לא בדרך, למה אתה שואל? אז אם אתם מאמינים באלוקים, מה אתם עושים פה? אם אתה מאמין שאלוקים אתך את הארץ, אז מה אתה יושב איתי לדון על הארץ שלך? אני אומר לכם את זה מכלי ראשון. כך אומר הסורי. אמר לי בן אהרון, אני באמת לא רציתי להיות שם. את הטעות, בזמנו הרבי מחבד אמר לשמיר, שאתה עושה טעות שאתה הולך לשם. מה אתה בכלל מדבר? אין על מה לדבר על זה בכלל. אין על מה לדבר. זה צריך להיות ברור, אין לנו מה לדבר. ואני אמרתי, ואני אומר כאן, לכל הגרעינים התורניים, באקו, בלוד, ביפו, אני, בעזר השם, יהיה היום בלוד, ברמלה, בכל מקום, אל תדברו איתם בכלל. אל תלכו לכל הסולחות האלה. חבל. אל תהיו חלק מהמשחק. אל תשבו שם בכלל, אין מי לשבת. עד שהם לא משלמים פיצויים, על כל מה שהם שרפו, על כל אלה שהם פצעו, על מה שהם הרגו. אל תדבר איתם, עד שלא מעבירים את כל הנשק. לא חוקי. אתה רואה אנשים מסתובבים בלוד עם נשק? מה זה? לא חוקי. כל השיעורים פה בחתונות, לא חוקי. קח את הנשק. עד שכל הנשק לא נאסף, אין מה לדבר. עד שלא מתנצלים על ארבע, אין למה לדבר בכלל. עד שזה לא מסגירים את כל הפורעים, אלה שהלכו בקבוקי תבערה וצעקו בדם ויש נבדת פלסטין, אין למה לדבר. אין על מה לדבר. אל תשבו איתם, אל תדברו איתם, אל תהיו חלק מההצגה של המפכ"ל, אל תלכו חלק מהסימום ההמונים, אל תהיו חלק מהאופיום להמונים. אנחנו רוצים שלום, אבל בתנאים האלה. אמרתי את זה אתמול בשידור, לאסתי פרז, בחצי היום. אמרת, בלי התנאים האלה, אנחנו לא מדברים איתם בכלל. לא מדברים איתם בכלל. חבל לדבר. חבל לדבר. חבל לעשות הסכם שהוא כמו הסכם אוסלו. כשאתה עושה הסכם, על מדשאות, מקבל פרס נובל, הכל מצוחצח, הכל מפומפן, בלונים, יונים, peace and love, שבפני שהתייבשה הדיו, כבר מתחילים אוטובוסים להתפוצץ, האוטובוסים התחילו להתפוצץ בבלונים, ביונים שעפו, בתמונות, בפרס נובל, שם הם כבר התפוצצו, רק עוד לא ראית, שם כבר חיברו את הפתילים, כי ברגע שאתה נותן את הסמים לאנשים, את האופיום להמונים, כבר אתה יוצר את המשבר הבא, את הקריז הבא. וצריכים לעצור עכשיו את הסימום ההמוני הזה. אין, לא שותפים בסימום ההמוני הזה. שימים את הכל על השולחן. עלינו אתה עם לצרנו. אתה עם חמאס, אתה שמח בכל טיל שהם יורים, אתה מעודד אותם לראות, לך אליהם. לך אליהם. אתה מתואם איתם, קצת פרעות כשהם יורים, לך אליהם. לך תעבור את הגבול. 40% בדיקות חיוביות בקורונה בעזה. לך שמה.
עם האנשים האלה שמאוד אוהבים את העם. לך תלך אליהם. נושך את היד שנותנים שמאכילה אותך. פרא אדם ידו וכל ויד כל בו. אין לנו שום, שום שיג בשיח איתם. אם אתם אנשים שרוצצו ראש באקו, של בן אדם, רק בגלל שהוא יהודי, אין לנו שום, שום שיג בשיח איתם. צריך לזכור, הקדוש ברוך הוא עושה איתנו חסד שאין כדוגמתו. אנחנו במציאות שהקדוש ברוך הוא עושה לנו חסד מטורף. 3,000 טילים, הרשעים האלה מאז הירו עלינו. על כל טיל, איך קראתי, מישהו כותב, התחננו, התפללו לאלילים שלהם, שיפגע ביהודי, שיפגע באיזה בית ספר, שיפגע באיזה בית חולים, שיערוק כמה שיותר. רק שהאלילים שלהם, פה להם ולא ידברו, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא יאזינו, אף להם ולא ירחון, ידיהם ולא ימשון, רגליהם ולא ילכו. האלילים שלהם לא שומעים. שליש מהטילים שהם ירו, נחתו בעזה. אם תספרו לכם שמתו ילדים, זה מזה. מזה מתו. כי צהל נזהר, עם פינצטה. שליש מהטילים שלהם נפלו שם. ושני שליש, עמוד ענן, קוראים לזה כיפת ברזל בטעות, אבל זה לא כיפת ברזל. זה עמוד ענן ועמוד אש, שהקדוש ברוך הוא אומר, מוטב ייכנס החץ בי ולא בבניי. אין דבר כזה בכל מקום אחר בעולם, לא קיים. אין. לא קיים. לא קיים. והמקרים שבהם כן נעשה נזק, זה פשוט כי אנחנו לא עשינו מספיק תשובה באהבה. זה המציאות הקדוש ברוך הוא אומר, אני אוהב אתכם, אהבתי אתכם, אמר השם. אהבתי אתכם, אמר השם. תקשיבו, תראו, אין דבר כזה בעולם. אין דבר כזה. אני אוהב אתכם, לכם נתתי את הארץ, להם לא. גם הם, גם אלה בעזה יושבים על חלק ארץ ישראל, אבל אם זה לא, עליהם לא נאמרה הברכה, אז 40% בדיקות חיוביות בקורונה. עליהם לא נאמרה הברכה, אז לכן יש שם 50% אבטלה, ו-40% מקבצי נדבות. אנחנו מבית המדרש צריכים להיות מלאים עוז, תנו עוז לאלוהים, על ישראל גאוותו. הקדוש ברוך הוא מאיר לנו פנים באופן מיוחד, בתוך כל ההסתר פנים הזה. אנחנו צריכים לדעת להיות מלאי אמונה ולהכירן את האמונה הזאת מבית המדרש לכל מקום אחר. זה מה שיציל את ישראל. כן, מה השאלה? זה צריך להיות מספיק עוצמתי בך, שיבער בך ללכת כמו אברהם אבינו ממקום למקום ולומר את זה בשם השם. ללכת, ללמד את המפכ"ל ואת המפכ"ל ואת כל הניצבים, ולומר להם את זה בעוז ובעוצמה ובכל לכולם. זה מה שצריך לעשות, אין דרך אחרת. מה שעד עכשיו התפיסה הייתה, אני אומר את זה בבית מדרש במקרה הטוב. יש מקומות שאפילו בבית מדרש לא אומרים את זה. לומר את זה בכל מקום, בעוז וברוח. לומר את זה. אין עוז אלא תורה. לא תגור מפני איש. כן, אלן. אני אחכה לשאלות חצופות. ודיברתי על... נכון. תהיתי. אז אולי הבנתי, לא הסכמתי עם הרב, אבל הבנתי. כן. אבל אני אומר, רגע, מה השתנה בעצם? לא השתנה, אני אגיד לך מה השתנה. מה שאמרתי לפני שבועיים, עדיין אני חושב שריר וקיים, דיינו.
העולם הערבי נמצא בהתרסקות. וזה נכון. ועיקר הבעיה היא הבעיה הרוחנית שלנו. זה נשאר אמת. וזה לא השתנה שום דבר. יש העולם הערבי בעשר השנים האחרונות או בחמישים שנים האחרונות נמצא בדעיכה מתמשכת. והם לא, הם אמרתי, ואני חושב עדיין שזה בגדול נכון, הם לא הבעיה שלנו. יותר הבעיה הבעיה פנימית. זה לא הבעיה שצל היום. המשטרה לא יכולה להביא מכתזיות ולהעיף את כל המתפרים הערבים. היא לא משתמשת במכתזיות. אפילו לא בכדורי גומי. לא מדבר על כדורים חיים. אפילו לא בכדורי גומי. מול אלה שהולכים עם בקבוקי תבערה. כלום. ודאי לא מנגחים את המכוניות שלהם, כמו שעשו לאהוביה סנדק. לא עושים את זה. זה לא הבעיה שצה"ל לא יכול לנצח, המשטרה לא יכול לנצח אותם. הבעיה היא רוחנית שלנו, שאנחנו לא רוצים לנצח אותם. כי השתלטה קרן אברהם, קרן שמאל, על פיקוד המשטרה, בלבלה להם את המוח, הרבבה להם את הדעות, אנשים טובים, שיבשה להם את הדעות, אתה שומע איך שמדברים שטויות. הבעיה, הבעיה הרוחנית שלנו, לא הבעיה הערבים. הערבים הם קליפת השום. מבחינת הכוח הצבאי, להילחם מולם. הם כלום? לא אלה בעזה, לא אלה ברשות שחיים איתנו, ולא הערביי ישראל שמוצצים את דמנו. לא? פשוט, תסתכל מה הם עושים, שופכים את דמנו, פשוט שופכים את דמנו. אין בעיה לנצח אותם. הבעיה היא הנחישות הרוחנית שלנו. זה מה שאמרתי לפני שבועיים, ואני עדיין לא חושב את זה. מה שהייתה טעות, שחשבתי שהם בשלים להקשיב. כן? או שיש חלקים בהם שבשלים להקשיב, ואני לא... מסתבר שהם לא בשלים להקשיב. מסתבר שזה נכון לערביי המפרץ, פחות נכון לערביי ישראל. שאלה, אנחנו יודעים שזה צריך להיות, אנחנו יודעים שעתיד ישמעאל לעשות תשובה, אנחנו מצפים לראות אולי זה קורה, אולי זה לא קורה, אבל... אני עדיין חושב שזה תהליך גאולי. הכותרת של ההסכמים היא הסכמי אברהם שמשמעותם שאנחנו לא פולשים אלא אנחנו בני אברהם שבאים לארץ ישראל. כן, זה לא, זה הכותרת. הסכמי אברהם, זה הכותרת גם בערבית. הסכמי אברהם. זה ברור שזה לא הסכם מושלם. עדיין השאלה, זאת אומרת, יכול להיות שהמציאות כמו שאתה אומר, שהם עדיין לא הבשילו, יכול להיות שכן הבשילו, אנחנו מחכים לראות את ההבשלה הזאת. חשבנו שהיא קיימת, מסתבר שהיא פחות קיימת, או לא קיימת, לא יודע. אי אפשר לבנות עליה, בואו נאמר. אבל התהליך הוא ודאי תהליך נכון, שהמאבק הוא לא מאבק מול הערבים. הם הולכים ונחלשים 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 ונחלשים, ואנחנו הולכים ומתחזקים ומתחזקים ומתחזקים, ועכשיו השאלה היא, אם אנחנו נהיה גם חזקים רוחנית, או רק חזקים פיזית. על זה נאמר, שקר אסוס לתשועה, וברוב חלו לא ימלט, הנה אין אדוני ליראיו, למייחלין מחסדו. זה לא, הניצחון לא יהיה אם יש לך כלי ברזל חזקים, ואמצעים לעשות כל דבר למשטרה או לצבא, אלא עוצמת הרוח, שזה העבודה של בית המדרש, של בית המדרש. כן. העובדה שבית המדרש לא מסוגל לקבל בחוץ אמיתות תורניות מוחלטות היא חוסר ביטחון שזה הצליח להגיע, שעם ישראל יקבל את המסר ויפגוש אותו, הנגשה מה שזה. איך הרב נותן לנו את האמון שלא רק ניצק את זה בקול גדול, אלא גם שנהיה בטוחים, המסוגלים כאילו לפנות עם ישראל ושתקבל את זה, כאילו, ודורש איזושהי חוכמה איך להנגיש את האמת המותית כמו שהיא כדי שתקבל. אני רוצה להזכיר שאלות יפות, מאתגרות, צ'ופר לשואלים.
הרב שואל, איך יוצרים את העוצמה? אני רוצה לומר איזה משפט אחד שמאוד מחייב. אולי הזכרת אותו בעבר, אני מזכיר אותו הרבה, אני אזכיר אותו עוד פעם. אמרתי אותו באיתמר, אני אמרתי אותו בלוד, אני אומר אותו פה. לנין בזמנו אמר, כשהוא בא לעשות את המהפכה ברוסיה, מדינה עם 200 מיליון תושבים, עם שלטון צר ששולט מאות שנים, הוא אמר, 100 אנשים נחושים וחכמים מספיקים לי כדי להפוך את המדינה. לא צריך יותר. 100 אנשים נחושים, חכמים, שיודעים לאיפה באו, לאיפה הם הולכים, יודעים מה הם רוצים לעשות. ובאמת, המהפכה לא התרחשה עם הרבה יותר אנשים. הם הובילו בדרכם את כל האחרים. ובאמת, זה התחיל ממרקס, מאדם אחד, שכתב ספר. ולנין אחד שהוא אסף את המאה, והמאה האלה אספו את המאה אלף, והמאה אלף האלה שהשתלטו על 200 מיליון. בסוף זה נחישות, הדרך, רוח, זה מה שנצח. ואנחנו פה היום, גם בשיעור הזה, וגם בגלל שיעורים אחרים שהרבנים פה מעבירים, מטרתנו היא ליצור את עוצמת הרוח, את המאה האנשים האלה, שהם אלה, שיהיה להם מספיק עוצמה ומספיק כוח שיבשיל באופן כזה, שכל התפילות שאנחנו מתפעלים יתגשמו בפועל, ולא יישארו בגדר תפילות, כן, בלבד, כן. האם יש פרקטי? להיות פרקטי, אני בעד להיות פרקטי, אני לא ראש הישיבה, יש פה ראש הישיבה, קוראים לו הרב אייל. וזה נכון גם לגבי כל ראש הישיבה, כבר עושים את זה ממילא, וצריך להוסיף קומה, בשביל זה כל המשבר הזה נועד להוליד בתוכנו עוד קומה נוספת בתחום הזה. לא רק לאוניברסיטה, ללכת להעביר קורס למשטרת ישראל, לפיקוד הבכיר, להעביר קורס לצה"ל, לפיקוד הבכיר, תהיה מספיק עוצמתי, חכם, רהוט, מובנה, ענייני, נוגע, לבתי ספר, למנהלים, למורים, לא רק לסטודנטים. גם לילדים, אבל לא רק לילדים, אתה הולך למקומות הקלים. לקוח אותך למקומות הקשים, למנהלים, לא לילדים, למורים, לא לילדים, למפקחים, לשר החינוך בעצמו. תהיה מלא עוצמה בתורה, אתה עכשיו פה בישבה, להתמלות עוצמה כזאת, שתוכל להרים טלפון לשר החינוך ולהגיד לו את האמת הנכונה, ויגיד לך, תודה כבוד הרב, כולה קיבלתי דבריך. כן. זה לא חצוף, תשאל, זה... להיות חצוף, לא, יש לו שאלות טובות, כן. זה אחרי שאנחנו מדברים כאן על זה שזה לא ציפול, אבל אם אף אחד מכאן לא יהיה הניצב הבא או השופט הבא, יפה שיוצאים לכל, אבל אנחנו לא מתקדמים איפה. אני אומר לך משהו מאוד נכון. אתה אומר, אם לא יהיה מפה הניצב הבא והשופט הבא, יכול להיות מפה הניצב הבא והשופט הבא, אבל אם הוא לא יהיה מלא שפת אמת ומלא תורה ומלא קדושה, אז הוא יהיה ניצב שיעשה בדיוק הפוך. יש שופט שיעשה בדיוק הפוך. ויש דוגמאות כאלה יפות. אני מסכים, זה לא שאלה חצופה, זה שאלה נכונה. בהחלט צריך שאנשים יצאו מפה ויהיו בכל המקומות של הקודש האלה. אבל בלי שיהיה להם פה עוצמה של קדושה, אם הם יצאו מפה להיות שופטים, הם יסחפו ויהיו, יעתיקו את האג'נדה של המערכת. אבל הם צריכים לצאת מפה כל כך חזקים, שכשהם יגיעו לתוך להיות למערכות המשפט, הם אלה שישפיעו על המערכות ולא יושפעו מהמערכות. כשיגיעו לעיתונות, הם יהיו אלה שישפיעו ולא שיושפעו. כשיגיעו לתקשורת, כשיגיעו לצבא, כשיגיעו למשטרה, הם אלה שישפיעו ולא שיושפעו. פשוט.
תודה רבה לכם, השם יברך אתכם, יהיה רצון שכל התורות שאמרנו יהפכו לתפילות, וכל התפילות האלה יהפכו למעשים, ונראה עין בעין בשוב השם ציון, אמן ואמן.